שלום חברות וחברים, כאן בועז פאלה עם התחזית האסטרולוגית ליום שבת, 20 לפברואר 2016, קודם כל שבת שלום. ריח באריה היום, איזה כיף, אני אוהב ריח באריה, ועוד ביום שבת, אנחנו יכולים ממש להשתעשע וליהנות עם זה. רק צריך לשים לב, לא להיות יותר מדי עם מרכז הבמה ולתת קצת מהבמה לאנשים אחרים מסביבנו. יש מולות לוונוס היום בשמיים, ו-150 מעלות לשמש, ומה זה אומר? זה אומר שקודם כל אנחנו צריכים היום לעבוד על האגו שלנו. לשים אותו באיזשהו צ'ק, ולקחת את הרגשות שלנו, ולקחת את האגו שלנו, וממש לעבד אותם לתוך איזושהי שרשרת פנינים, שתעשה לא טוב רק לנו, אלא לעוד אנשים מסביבנו בחיים. אנחנו צריכים לשים לב היום במערכות יחסים, כי הצרכים הרגשיים שלנו יכולים באמת לעמוד בניגוד לרצונות של אנשים אחרים, ולצרכים של אנשים אחרים בחיים שלנו. פשוט, כשוונוס נמצאת ככה ממול הירח, אנחנו יכולים לחוש כאילו הצרכים הרגשיים שלנו עומדים איפשהו אל מול צרכים של אנשים אחרים בחיים. ושאנחנו לא מצליחים לקבל סיפוק מספיק בחיים שלנו כרגע. יש לנו מולות לכוכב מרקורי בשעה 5 בערב, זה זמן שבו קשה לנו יותר לעשות החלטות, אנחנו קצת יכולים להיקרא עוד פעם בין הצד הרגשי שלנו לצד המנטלי שלנו, בין הדברים שאנחנו יודעים שכדאי לנו לעשות ובין הדברים שאנחנו מרגישים שאנחנו רוצים לעשות. אז לשים לב לזה היום בערב. וגם 150 לנפטון, ומה זה אומר? זה אומר שכשיש לנו 150 לנפטון אנחנו צריכים מאוד לשים לב לא לחזור על דפוסי עבר בהם אנחנו מוותרים על עצמנו למען אחרים או למען איזושהי מטרה חשובה. שאנחנו לא מבטלים את עצמנו, שאנחנו לא שוכבים על הכביש. שאנחנו שמים את הקווים במקומות הנכונים וזה באמת זמן חשוב לעשות את זה. אנחנו צריכים להבין מה לא הכרחי, מה שייך לאגו שלנו ואנחנו באמת לא חייבים אותו בחיים ולדעת לוותר עליו, להיות מספיק גדולים בשביל לוותר עליו. ומה אנחנו באמת צריכים? ועל זה לעמוד ולשים שם את הקו. ולהיות החלטתיים, הם מאוד מוצקים בהחלטה שלנו. כמו שאמרתי אתמול, גם כן קרס בדגים נצמד לנפטון, זה זמן שבו הטבע יכול לדבר אלינו ביתר עוצמה, לטוב או לרע, תופעות טבעיות, יפות או נוראיות, אנחנו יכולים להרגיש אותם יותר בימים הקרובים, וגם זה הזמן בעצם להעניק ולהתחבר חזרה לטבע, חזרה ליקום, חזרה לעורר בעצם את השפע מחדש, סוג של התעוררות אביבית, להתחיל לטפל בגינות שלנו, לגדל ירקות, לגדל פרחים, לגנן את היקום, לגנן את היקום, לטפח את היקום, ולהתחבר לכל מה שטבעי, לכל מה שלא מבוית, לכל מה שגדול ולא בשליטתנו. ובעצם לחזור לתחושת האחדות הזאת עם העולם, זה זמן מצוין לזה. אז תודה שהקשבתם, שיתחיל לנו שבוע טוב, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.